הוא עוקב אחריה, או, את יכולה להתחיל לצעוד. והרחפן הולך אחריה. אני לא נוגע בסטיקים. אני לא נוגע בסטיקים, כמו שאתם רואים. והרחפן אחריה לא זז ממנה. או, תעשי סיבוב ככה ותבואי אליי. תרוצי, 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 תרוצי עד לשם, תרוצי עד לשם. תרוצי עד לשם, אני לא נוגע ברחפן, אתם רואים, אני לא נוגע בכלום. והרחפן בעצם, זהו, זהו, תעצרי. הרחפן בעצם עוקב אחריה, יודע לבלום, יודע לא לפספס אותה בעצם. זה אטרקטיב מוד. השלט אצלי כל הזמן, אז אל תתבלבלו. בסדר? או, קחי עוד ימינה ותמשיכי ישר. תמשיכי ישר. אני לא נוגע בשלט כרגע, חבר'ה. השלט לא נוגע בו. אני ציירתי עליה אובייקט. העין, המצלמה, יודעת לעקוב אחריה גם בלי השלט. לאן שהיא תלך, הוא ילך אחריה. או, תתחילי לרוץ קדימה. הכי מהר שאת יכולה. הכי מהר. והוא ירוץ אחריה. זה מצב של מעקב, אני לא צריך לגעת בשלט בכלל. אור, תעצרי! אני רוצה שתשבי! תשבי! עכשיו אני אראה לכם עוד משהו יותר נחמד. לעקוב אחריה, ראיתם, הוא יכול בלי השלט. אם אני רוצה, נגיד, להתחיל לתת לו להסתובב 360 מעלות, כמו שהסברתי לכם, תשימו לב. כמובן שיש לי על המהירות שליטה ועל הגובה. אז בואו נתחיל לסובב אותו. והוא יתחיל להסתובב 360 מעלות בהתאם למהירות סיבוב שאני נותן לו. תשימו לב, אני רוצה להראות לכם שאני לא נוגע בשלט והוא עוקב אחרי האובייקט. או, את קמה ואת מתחילה לבוא אליי. מתחילה לבוא אליי. בואי אליי. בואי אליי, הנה, אני לא נוגע בכלום. יפה מאוד, יפה מאוד, אור. יפה מאוד. עכשיו, אנחנו נעשה דבר כזה, אור. אני רוצה, תעשי פה גלגלונים קטנים. בסדר? אני אגיד לך מתי. שנייה, בואי נעשה עוד פעם מעקב, שנייה הוא. שנייה, היינו אחרייך. אני רוצה שתעשי גלגלונים, בסדר? בסדר? הוא מסתובב תוך כדי. טוב, ממי? בסדר, אני אגיד לך מתי. את עושה את זה לכיוון הזה. אני אגיד לך מתי. היא תראה לכם איזה גלגלונים קטנים שהיא עושה, והוא עוקב אחריה. תוך כדי סיבוב. תוך כדי סיבוב. אור, את יכולה להתחיל. והוא מתביית עליה כמה גלגלונים שאת רוצה. רגע, רגע, תעצרי. תתחילי, גלגלונים נמוכים, לא גבוהים מדי, בסדר? אני לא רוצה שיקרה לך משהו. לפה, כן. לא, לא, תעצרי, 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 תעצרי. תעצרי, אל תעשי עוד כלום. אני גם לא יכול לשלוט עליו בכלל, בכלל. אני יכול לשלוט עליו בגובה. או, בוא אליי, בוא אליי. תעצרי, תעצרי. אני רוצה שתעשי גלגלונים. בסדר? טוב, מוכנה? לשם. כן.
לא מהר מדי ולא לאט מדי, עדין. תתחיל ליאור. לא, לא, תעצרי, תעצרי. הוא בורח לי מה... הוא בורח, הוא בורח מה... זה. זהו, עכשיו אני מקווה שזה יהיה בסדר. זהו. תעצרי, חכי, אל תעשי עוד כלום עד שאני אגיד לך. מוכנה? תתחילי. אתם רואים, אנשים? הוא יודע לזהות אותה, הוא ממשיך לעשות אחריה את ה... את האובייקט. תעשי את זה בקו ישר, לא... בדיוק, תמשיכי. תמשיכי. הוא יודע לזהות אותה, הוא עושה את זה ממש יפה. והוא לא מפספס. זהו, אור, די. אור, די. בואי אליי. תעברי אותי משם, לכי לחולצה שלך. והוא ימשיך לעקוב אחריה, אני כמובן לא נוגע בכלום. בואו נעשה סטופ. יפה האור, זהו. כל הכבוד. עכשיו בואי נשב אני ואת ביחד. והוא יסתובב סביבנו. זה חבר'ה, אטרקטיב מוד. אנחנו נסמן אותי ואת... רגע, נזיז אותם למרכז. נעשה אטרקטיב מוד. וניתן לו להסתובב עד שהוא יקבל סחרחורת. זה כמובן במהירות הגבוהה שלו, אני יכול להגביר יותר מהר ויותר מהר. ושמים לב שהוא מסתובב ועושה את זה ממש יפה. ממש יפה. תראו איזה יופי. מדהים. כמובן שאני יכול להגביר גובה אם אני רוצה. ואני יכול להנמיך גובה. זה מצב של אטרקטיב מוד. דבר נחמד מאוד, אין מה להגיד בכלל. תראה איזה יופי, מדהים. מדהים. עכשיו הוא ילך אחריי, לאן שאני אלך, תוך כדי סיבוב. ולא יפסיק להסתובב עד שיחב להראש. וזהו. זה אטרקטיב מאוד, חברים. זה מה שרציתי להראות לכם. אני מקווה שנהניתם. מקווה שאהבתם. בכיף. אפשר לעשות אותו לצד, צד שמאל גם. מן הסתם. והוא יזוז איך שבא לו. הוא ישמור על הקצב של ה-360 מעלות כל הזמן. הוא לא יפסיק. והחזרנו אותו למקום. בואו ננסה לעשות משהו אחר. תשימו לב גם, חוץ מהאטרקטיב, יש לו סנסורים מקדימה. רגע, רגע חברים, רגע. רגע, תנו ללבוש את הגופרו. עכשיו, יש לו עוד משהו נחמד, שזה מה שאתם שומעים בעצם זה הצפצופים. מה שרציתי להראות לכם זה בעצם יש לו סנסורים מקדימה, שברגע שאני לוחץ הסטיק אליי, הוא מרגיש אותי בתור מכשול, הוא מרגיש אותי בתור מכשול, תשימו לב מה קורה.
אני אוריד גובה, אני אקרא לו, והוא פשוט, פשוט יעצר. תסתכלו שאני מושך את הסטיק אליי, והוא פשוט נעצר, נעצר. הוא לא יתקדם קדימה בגלל שאני מהווה לו מכשול. זה דבר חמוד מאוד, אין מה להגיד בכלל. אני יכול לצייר את הבחור הזה בתור אובייקט ולעקוב אחריו. בואו נרים את המצלמה למעלה. ואני יכול לשים אותו בתור אובייקט. את זה למשל. והוא יעקוב אחריו, החולצה השחורה, אני אתן לו קצת להסתובב סביבו, והוא יעקוב אחריו עד שאני אעצור אותו. הרמתי לו קצת מהירות והוא ימשיך ויעקוב אחריו כל הזמן. בן אדם ניטרלי לגמרי. והוא ימשיך ויעקיף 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 עד שנעשה לו סטופ. אובייקט שאני לא מכיר, לא יודע. זהו חברים, אני חושב שפה סיימנו, הבנתם את האטרקטיב מוד. יש לנו עוד קצת כמה דקות ככה בכיף, אז בואי ממי, בואי אור, בואי נשים את זה על אור. והוא יעקוב אחריה, הוא יעקוב אחריה אור, אחרי אור, אור בואי עוד הדגמה עד שיתגמר הסוללה. זה אטרקטיב מוד, יכולה להתחיל להשתולל, ללכת, הוא ילך אחרייך והוא יעקוב אחרי הגלגלונים שלה. אני שוב פעם לא נוגע בשלט, תסתכלו, אור, תלכי לכיוון הזה בדיוק, והוא יעקוב אחרי, אני לא נוגע בשלט חברים, תסתכלו איזה יוקו. היא עושה מה שהיא רוצה והרחפן לא זז ממנה, לא זז ממנה. כמובן שאני יכול להרים גובה, מן הסתם אני שולט בגובה, אבל בכיוון שלו אני לא יכול לשלוט. זה הידיים שלי, כאן השלט חברים. זהו, יאללה. מדהים. זהו, זהו. מצב נורמל. זהו, זהו. בואו ננסה לעשות עוד משהו. טוב, חברים, אנחנו נסיים עכשיו. אנחנו נסיים. נגיד לכולם להתראות. לא, חשוך. בואי מפה. נעביר אותו לשם. זהו, לפה, אור, בואי לפה, ממי. מול השמש, לא מול השמש. הנה, בואי לפה, ממי. נגיד לכולם להתראות. רגע, בואי לפה. זהו. יאללה, תעשי ביי ביי. ביי ביי.